שהיה מאוד מרתק לשמוע את אמיר, ובא לי לשנות בכלל את הנושא שאני רוצה לדבר עליו. כי הנושא של הגיאומטריה, דיברתי עליו כבר פעם ואמרתי, הפעם נדבר על משהו אחר, אבל אולי אני אכניס את זה בסוף, כי זה ממש ממש מרתק, ושמחתי לשמוע ולהכיר. אז כן, אז אני באה מהאקדמיה, באמת ממעבדה למיקרוסקופיה, אני מנהלת יחידה למיקרוסקופיה. וקראתי לזה שם כזה, מעבדת CSI מדעית. אז למה CSI? CSI, לקהל שנמצא פה, אולי זה מזכיר משהו אחר, תוכנית של מז"פ, זיהוי פלילי, CSI ניו יורק. אז אם זה מה שזה מזכיר לכם, אז זה בכוונה. אמנם הראשי תיבות זה Center for Scientific Imaging, כי הייתי צריכה לתת משהו מדעי לשם הזה. אבל בעצם ביחידת המיקרוסקופיה שלנו, יש לנו מיקרוסקופ אלקטרונים, שהוא מאפשר לנו לקבל מידעים לגבי גם לא רק התמונות שהוא מייצר, אלא גם לגבי הרכב הכימי של חומרים, אנליזה של יסודות. ואיתו אנחנו בעצם מפענחים הרכבים של כל מיני גופים, גם ברקמות ביולוגיות, כמו למשל מתכות כבדות בצמחים, או כספית בעצמות של דגים מעומק הים, וגם כל מיני גופים זרים שהם נגיד בתהליך אריזה של תרופות, מוצרי מזון ודברים כאלה. אז איך זה בעצם קשור לבריאת מציאות? אני רציתי להביא את הבריאת מציאות מרב רובדי, כי זה מכיוון אחר. מכיוון של איך אני בראתי לעצמי מציאות במקום העבודה שלי. ויש לזה כל מיני אופנים, אבל היום אני רציתי להביא דוגמאות שקראתי להם סיפורים מהקליניקה, הקליניקה שזה המעבדה שלי. כי אני רציתי לברוא לעצמי מציאות שבה סך הכל ביום יום אני משתמשת בכלים טכניים, עבודה יחסית טכנית, מפעילים מכשיר, לוחצים על כפתור, הוא עושה אנליזה, מקבלים פלט. אבל מה שמעניין זה הסיפור שאנשים מביאים איתם, מה הם רוצים לבדוק, המערכת מאוד ורסטילית, והסיפור הוא מה שמעניין. אז מעבר למדע והמחקרים שסטודנטים מביאים, אני ביקשתי לעצמי שכל יום יהיה איזשהו סיפור מרתק, איזה משהו מפעים, איזה סיפור מרגש, משהו כזה שיהפוך את היומיום שלי לא לעבודה, אלא לתחביב ולכיף. אז מה שרציתי לשתף אתכם זה על כמה סיפורים כאלה מגניבים. אז אחד מהם זה שיום אחד מגיע בן אדם שמגדיר את עצמו כצייד אוצרות. והוא מחפש זהב. אין לי מושג איך הוא הגיע לפקולטה הקטנה שלנו. כנראה חיפש את המקום הכי רחוק שאף אחד לא יחשוב לעקוב אחריו או משהו. והוא הגיע עם סיפור שהוא אומר, יש לי מכולה, אני צריך לשחרר אותה מהמכס, מכולה של טון של אפר, שהוא קרא איפשהו באפריקה, ולפי הנתונים שהוא בדק, יש שם המון המון חלקיקים של זהב, ולפני שהוא משחרר ומשנה את הדבר הזה, אז הוא רוצה לבדוק במיקרוסקופ שאכן יש לו שם זהב. אוקיי. אז הוא מביא את החלקיקים האלה, שבאמת נראים זוהרים ככה כמו זהב, ואני שם אותם במיקרוסקופ, וכבר אני מרגישה שזה לא זה, כי אני יודעת איך נראה זהב באמת, אז זה נוצץ, אבל לא כמו זהב בדיוק. ועכשיו הוא פותח מצלמה, כדי לחכות לרגע שבו אני אפתח את הפה, ואגיד לו שהוא מצא את הזהב, ומה שיוצא באנליזה זה לא זהב, מה שיוצא באנליזה זה ברזל וגופרית. אז ברזל וגופרית זה מינרל שנקרא Fool's Gold, בגלל שהרבה חושבים שזה זהב, וזה היה כל כך מאכזב לבן אדם שהוא מיד התקפל, לקח את המצלמה שלו וברח. ולא ראיתי אותו מעולם, גם לא חייבתי אותו, כי זה היה פשוט סיפור ממש מגניב ומצחיק. אבל יש עוד כאלה מדי פעם. סיפור נוסף זה על נציג מארגון המופון הישראלי לחקר תופעות לא מוסברות, חקר UFOs, והם הביאו אבנים כסופות, האמת שיש לי, שכחתי להביא, אולי אחרי זה אני אביא אותם, אבנים כסופות מאזורי נחיתה בארץ, מאזור קדימה ומצפה רמון, נאספו בשנות ה-80 וה-90,
שההרכב שלהם הוא כמעט 100% של סיליקה, ויש בו שיירים ממש מעטים של מתכות יקרות כמו זהב וכסף. והם רצו להוכיח האם יכול להיות שזה ממקור ארצי או חוץ ארצי. אז אנחנו עשינו את האנליזה, הגשתי להם את התוצאות. אני יודעת שממשיכים לחקור את האבנים האלה בכלים נוספים, ואני בעצמי ממתינה בסקרנות לממצאים האלה, ולראות האם הייתי חלק, האם יש בידינו איזושהי הוכחה לביקור מציביליזציה אחרת. אז זה היה מאוד מגניב. עכשיו, אני יודעת שהזמן נגמר, אני רוצה להראות לכם תמונה, זה בעיקר בשביל תמיר, אוקיי? אתם מצליחים לראות את התמונה הזאת? לא יודעת אם היא בפוקוס או לא, לא כל כך בפוקוס, אבל תחשבו שזו צורה גיאומטרית, אוקיי?